שלום לצופים בבית. היום אנחנו הולכים לבחון את אחת הסוגיות המדהימות ביותר. כיצד אלוקים מנהיג את הבריאה, את העולם, את הברואים שלו, את הילדים שלו. כשאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו בעצם רואים פה כמה דברים מאוד מנוגדים. אנחנו רואים עולם קסום, עולם שהנופים אחד יותר יפה מהשני. עונות שנה, אנחנו רואים את השקיעה ואת הזריחה, את מערכות השמש, רואים את כל היצורים שיש בדג, הדגים בימים, העופות, הבעלי חיים בג'ונגלים. אנחנו רואים מערכת כל כך מושלמת, כל כך מדהימה, ואנחנו רואים, וואו, איזה עולם מדהים יש לנו. אבל מצד שני, אנחנו מסתכלים רגע, זזים הצידה, ואנחנו רואים שבעצם כל העולם הזה נברא בשבילנו. כי אנחנו לא נראה אף פעם שום בעל חיים שנהנה מן השקיעה או מהזריחה, או לא נראה אף פעם עץ שנהנה מזה שיש לו צמרת גבוהה. זאת אומרת, כל הטבע הזה, כל העולם, כל היופי, הוא נברא עבורנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים ליהנות ממנו. וכשאנחנו מסתכלים על העולם המדהים, המטורף, מצד היופי שלו, ואנחנו אומרים, יישר כוח אלוקים, איזה עולם מדהים עשית לנו, אבל מצד שני זה הכל בשבילנו. ואם זה הכל בשבילנו, איך האדם, שהוא נזר הבריאה, איך הוא לא חלק מהיופי הזה? איך החיים שלו לא משתלבים עם כל ההרמוניה שיש בבריאה שלך? זה לא ייתכן. אני נמצא ברחוב גלי תחלת, בהרצליה פיתוח. אתה רואה בית של 4.5-5 מיליון דולר. אתה מסתכל על הדיזיין מבחוץ של הבית, אתה אומר, וואו, ודאי שזה לאונרדו דווינצ'י כנראה עשה את היצירה הזאת. ואתה אומר, וואו, אם ככה זה מבחוץ, ודאי איך זה נראה בפנים. אתה נכנס פנימה, ופשוט חשכו עיניך. אתה לא מאמין. איזה עבודה לא מקצועית, איזה חרסינה יוצאת מהמקום, איזה צבעים לא מסתדרים ביחד. אתה רואה שממש אתה, ממש, בן רגע אתה מקבל החלטה שהדיזיינר, הקבלן שביצע את העבודות מחוץ לבית, ודאי שזה לא אותו קבלן שבנה את תוך הבית. המהנדס פנים זה לא המהנדס של מבחוץ. כנראה שבעל הבית הסתכסך עם הבעל הבית, עם המהנדס מבחוץ, והוא לקח קבלן אחר להשלים את הפנים של הבית. כשאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו רואים שזה לא ייתכן, הרי אלוקים הוא אותו קבלן, הוא אותו דיזיינר, הוא אותו אדריכל, הוא אותו ארכיטקט. אז איך ייתכן שבורא עולם, כל יכול, ברא לנו עולם כזה מדהים, כזה משגע, כזה מטורף, רק להגיד, וואו, לגדולתו אין חקר. אבל מצד שני, כשאנחנו מנסים לראות איך החיים של הפרט מתנהלים בתוך כל העולם הזה, לא כולם תמיד מחייכים, לא כולם תמיד שמחים. כל כך הרבה אנשים מסכנים, אנשים, מה שנקרא, קשי יום, יתומים ואלמנות, גירושים, שלום בית, כל כך הרבה איסורים, בין בפרט, בין בכלל. עם ישראל, כל כך הרבה שנים. אלוקים, איפה אתה? זאת שאלה שמותר לשאול. זאת שאלה שצריך לשאול. אדם נקרא אדם, המילה אדם, הערך המספרי של המילה אדם זה 45. 45 זה מה? כל הסוד של החוכמה של האדם זה כוח לגלות את המה, את הלמה, את המהות, את הסיבות. כי בעל חיים לא שואל שאלות. תרנגולת בחיים לא תשאל שאלות למה היא מטילה ביצים, והדבורה למה היא מייצרת דבש. היצור היחידי ששואל כל הזמן למה ולמה, וגם אם לא נעים לנו, אז בעצם כל השאלות שלנו מתנקזות בסופו של דבר רק לכיוון אחד. השאלות שלנו הן על הנהגת האלוקים, בין בפרט, בין בכלל. היום אנחנו ננסה לנסות להבין איך שואלים את השאלה, למי מותר לשאול את השאלה, ומאיפה צריכה לנבוע השאלה. רק עוד לפני שנשאל את השאלה, אומרת התורה בפרשת האזינו, עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר. זה פסוק שבדרך כלל, לצערנו הרב, אומרים אותו באירועים לא כל כך מסמכים. עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, במקומות ששם שואלים שאלות על הנהגת האלוקים, לא תמיד בשמחות שואלים את השאלות הללו. אנחנו נראה שטוב ללכת, אומרים חז"ל, לבית האבל, מללכת אל בית המשתה, כי החי ייתן לי ליבו, כמו שאומר שלמה המלך. שמה מותר לשאול שאלות על אלוקים. שמה מתעוררות השאלות הנוקבות ביותר. וזה לגיטימי לשאול, כי רק בעלי חיים לא שואלים שאלות. רק חז"ל מלמדים אותנו כיצד ואיך מותר לשאול את אותם שאלות. בשביל להבין את השאלות הללו, צריך להבין את כל סוד הבריאה. התורה מספרת בספר בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ולעומת זאת, בסוף אותה פרשה, ויברא אלוקים את האדם, בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. אז אנחנו רואים שבורא עולם, שהוא בורא את השמיים ואת הארץ,
וכביכול לשמיים וארץ, אז לילדים בגן, ודאי, זה שמיים וארץ. אבל למי שקצת נכנס לפנימיות התורה, יודע שהמושגים שנקראים שמיים וארץ, זה הדברים השמימיים של העולם, הדברים הארציים, זה החומר והרוח, הטוב והרע, האור והחושך, זה הניגודים שיש בבריאה. אבל את כל אותם ניגודים, שכל העולם הזה נברא בשביל אותו אדם, גם בתוך אדם, אותו אדם, נמצאים כל הכוחות, הוא מתחבר גם לאור וגם לחושך, גם לטוב וגם לרע. הוא צריך להבין את כל הבריאה. לכן, בורא עולם, שברא את כל העולם, את השמיים ואת הארץ, את כל הסיטואציות שבהם ניפגש במהלך החיים שלנו, אותו אדם נברא בצלם אלוקים. אז אם מעשה הבריאה, שנקרא מעשה אלוקים, אותו אדם נברא בצלם אלוקים, כי הוא זה שבא לתפוס, להבין, לראות את כל הבריאה, כי הרי הכל נברא בשבילו. אז אותו אדם נברא בצלם אלוקים. מדוע בצלם אלוקים? מה המשמעות של צלם אלוקים? אנחנו יודעים שלקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אז מה שייך לומר שאדם נברא בצלם אלוקים? אלא ודאי, הכוונה היא לתכונות, להנהגות של בורא עולם, כי אנחנו בנים מצד הנשמה שהיא חלק לא כממעלה, הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, מעביר חלק מהתכונות שלו בזעיר אנפין לבנים שלו. ולכן לבנים, בנים אתם לשם אלוקיכם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את היכולות לנסות להבין אותו, לנסות לחקור אותו, לנסות להתחקות לדרכים שלו והלכת בדרכיו. לכן המושג שנקרא אלוקים זה מידת הדין, זה מידת הביקורת, זה היכולת לבקש את הצדק, לרצות לרדוף אחר האמת. ולכן אדם מעצם היותו יצירה שנבראת בצלם אלוקים, אומרים חז"ל, הוא נברא בתור כזה שהוא מעביר ביקורת, לא רק על עצמו, לא רק על החברה, לא רק על אשתו, לא רק על העובדים שלו, גם על מה שנקרא מעשה בראשית, על הנהגת האלוקים. מדוע נברא האדם בצלם אלוקים? אומר רבנו יונה, על מנת שדעת אלוקים נמצא, ואז בכל דרכך דעהו. לאדם יש חוכמה ויש בינה, אבל יש מוח מסוים שנקרא דעת. המוח שנקרא מוח הדעת, זה מוח שמצרף ניגודים. זה מוח שמצד אחד תופס את האור, מצד שני מרגיש את החושך. הוא רואה את הטוב והוא רואה את הרע. דעת זה חיבור, הוא צריך לדעת איך לחבר ביניהם. הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, את האור ואת החושך. התפקיד שלנו בתור אותם בנים שלו, לנסות להבין את כל ההנהגה שלו, הנהגת האלוקים, בסוד, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. שמע ישראל, תבין ישראל, תבין יהודי. שם הוויה זה אינסוף, זה מידת החסד. אלוקים זה מידת הדין. אתה צריך לאחד ביניהם, להבין שהכל זה אינסוף ברוך הוא. הכל זה מצד הטוב. כי בעצם אין מושג של רע בעולם. אין מושג של חושך. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. בסופו של תהליך, הכל זה אור. הכל זה יום, הכל זה טוב. כל מן דוד קודשה ברוך הוא, הכל לטב אביד. אבל בשביל זה, להגיע לדרגה הזאת, צריך קצת עבודה. היום אנחנו ננסה לראות איך מגיעים למציאות הזאת שאנחנו יכולים לראות בעצם שבאמת אלה אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, ככל דרכיו משפט. איך מגיעים לזה? בואו נראה. אז אותו אדם שנברא בצלם אלוקים, כמו שאמרנו, דוד המלך בתהילים מספר לנו, מזמור לאסף אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוקים משפוט. אומר רש"י במקום, מה זאת אומרת אלוקים ניצב בעדת אל? הקדוש ברוך הוא הרי מלוא כל הארץ כבודו, אלא המושג של אלוקים נקרא לפעמים חול ולפעמים נקרא קודש. האלוקים כאן זה אותם דיינים שהם שופטים. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, רש"י, לראות אם אמת ישפוטו, ואתם הדיינים, עד מתי תשפטו עוול? הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה מערכת המשפט, מערכת הוגנת, מערכת שמחפשת את הצדק, את האמת. בעוד מקום אנחנו רואים, בספר שמות, אם לא ימצא הגנב ונקרב בעל הבית אל האלוקים. מה זאת אומרת אל האלוקים? אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. אומרים חז"ל, ונקרב אל הדיינים. הדיינים יש להם את הכוח לדון, לבקר, לחרוץ את הדין. הם נקראים השופטים, הם נקראים אלוקים. אלוקים פה זה המשמעות חול, זה המשמעות של דיינים. כל אחד מאיתנו נברא בצלם אלוקים. לכל אחד יש איזושהי מידה של לחפש צדק, לחפש ביקורת. זה לגיטימי, זה מותר. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. רק עוד מעט נראה איך מותר לשאול את השאלות. נסכם את הדברים, אלוקים זאת מידת הדין, מידת הביקורת, ואותו אדם שנברא בצלם אלוקים, בצלם אלוקים ברא אותו, על מנת שהוא יבקר את הבריאה, יראה את
מרבו מעשיך השם, ואז הוא יוכל להתחקות לחוקי האלוקים. עצם מידת הביקורת שנמצאת באדם, מידת הצדק שמשם נובעת הביקורת, היא דוחפת אותו לחפש את הצדק בבריאה כולה. ולכן כולנו ביקורתיים. וכמו שאמרתי, זה לא רק ביקורתיים בתא המשפחתי, במקומות העבודה, עם החברים. אנחנו גם מעבירים ביקורת על אלוקים. מי שלא מסוגל, כן, זאת אומרת, מי שחושב שהוא לא כזה שמעביר ביקורת על אלוקים, אז כנראה שהוא יותר טוב מכל גדולי ישראל. כי כל גדולי ישראל, מהקטן שבהם עד הגדול שבהם, לאורך כל הדורות, כולם שואלו שאלות על הנהגת האלוקים. אלוקים, איפה אתה? זה לא שאלה חדשה שהיום שואלים איפה אלוקים היה בשואה, איפה הוא במקום פלוני, איפה הוא במקום אלמוני. אני זוכר שפעם נכנסנו לבית חולים וראינו בפגיעה ילד בן ממש כמה ימים. אתה רואה את הילד, אתה אומר, וואו, זאת יצירה של אלוקים. איזה שער שתין היה לו. עיניים כאלה כחולות גדולות. הפנים סמוקות. אתה רואה ממש יצירה של... זאת יצירה של אלוקים. אתה אומר, וואו. ופתאום אתה שומע את האחות מהצד. אומרת, סליחה, אם אלוקים קיים, למה הוא לא נתן לאמא הזאת להרגיש, לגעת, לחבק את הילד שלה? זאת אמא שבמשך 20 שנה חיכתה לפרי בטן. חיכתה לראות את היצור המושלם הזה. וכשהיא הביאה אותו לעולם, פרחה נשמתה מן העולם. ממש באותו רגע, בשעת הלידה. אז היא אומרת, איפה אלוקים? עד כדי כך? עד כדי כך? ילד שבחיים לא יקבל חיבוק של אמא? ואמא שבחיים לא תראה את הבן שלה, במשך 20 שנה היא חיכתה לפרי בטן הזה. אז איפה אלוקים? ואז אמרתי לה, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. כל דרכיו משפט. אנחנו לא מבינים את אלוקים. גם אם אנחנו עומדים מול סיטואציות, שבעצם קשה לנו להבין אותם, לא בגלל שאנחנו לא מבין אותם, אלוקים עזב את הארץ. אנחנו, במהלך ההרצאה, ננסה לראות, לבדוק, לראות איך אנחנו שואלים בעצם את שאלות, את שאלת השאלות על הנהגת האלוקים. ולכן חזל מדריכים אותנו. טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה. באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו, אומר קהלת שלמה המלך. וכי אם שלמה המלך לא היה מגלה לנו את הדבר הזה, לא היינו יודעים שהחי ייתן אל ליבו? הרי זה הדבר הכי לגיטימי, הדבר הכי פשוט. אם אני אהיה עשיר, או אני, בריא, או חולה, גבוה ונמוך, כל זה לא רלוונטי, הכל יכול לקרות. אבל יש רק דבר אחד שבטוח יקרה, שלא נשאר כאן. אז החי ייתן אל ליבו, שלמה המלך, את זה אנחנו ודאי יכולים להסיק, להבין לבד. אלא, בבית האבל, כמו שאמרנו, שם שואלים שאלות על הנהגת האלוקים. אף פעם לא שואלים שאלות כשאלוקים נותן. כשיש אדם שיש לו 4, 5, 6 ילדים, הוא לא שואל למה אלוקים נתן לו 6, 7, 8 ילדים. כשהקדוש ברוך הוא נותן עושר, שהוא נותן לך בריאות, אתה לא אומר למה אלוקים נתן לי בריאות. מתי מתחילים השאלות? כשהוא לוקח את הבריאות, כשהוא לוקח את האיברים, כשהוא לוקח את הילדים, כשהוא לוקח את הפרנסה. אז, בבית האבל, כשהוא לקח את הקרוב מכל, כשהוא לקח את היקיר מכל, אז שם שואלים למה? למה דווקא עכשיו? דווקא ברגע שהוא צריך לחתן את הילדים? דווקא ברגע שזה ממש שבועיים לפני החופה של הבת, הבכורה שלו? למה דווקא עכשיו? לא תמיד יש לנו תשובות, אבל אנחנו יודעים. מכוח האמונה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מצד הנהגת המשפט, מצד הצדק, הטוב ביותר, כי אצל בורא עולם אין מושג שנקרא עונשים. בורא עולם לא מעניש. בורא עולם זה לא מערכת בית המשפט שבשביל לשמור על החברה שולחים את אותו קרימינל, את אותו פושע, לארבעה, חמישה שנים בפנים, ואז הוא נכנס, מה שנקרא, פושע חובבן, ויוצא מקצוען. אצל בורא עולם, מערכת הענישה, גם כשלנו זה נראה קשה, צריך לדעת, כרחם אבל בנים. זה אבא שמטורף, משוגע על הבנים שלו. איך אומר הבעל שם טוב? הלוואי שהייתי אוהב את הצדיק הגדול ביותר, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את היהודי הרחוק ביותר. כי כל אחד מאיתנו הוא בן של בורא עולם. ולכן מערכת הענישה של בורא עולם היא גם נובעת מהמקור של הטוב, ממקור החסד, הרחמים האינסופיים של אבא כלפי בן. לכן אומר שלמה המלך, טוב ללכת לבית האבל, כי שמה ניתן לשאול שאלות על הנהגת האלוקים. רק לפני שבאים לשאול שאלות, צריכים כמה קריטריונים, כמה פרמטרים. הנתונים שצריכים שיהיו בידינו, כאשר אנחנו באים לשאול שאלות על הנהגת האלוקים, הקדוש ברוך הוא אומר זה בסדר,
כל המהות של האדם זה לשאול שאלות, כי כמה שאדם שואל יותר שאלות, וכמה שהן יותר נוקבות, וכמה שהן יותר קשות, אתה פשוט מגיע הרבה יותר גבוה. כל היהדות זה לשאול שאלות. כל הגמרא לא מקבלים את הדברים איך שהם. הרי משה רבנו במפגש הראשון עם הקדוש ברוך הוא בסנה, אומר לו משה רבנו, אבל הם לא יאמינו לי. עם ישראל לא מקבלים את הדברים בצורה סוחפת, בצורה גורפת. הם יחפשו לשאול שאלות, הם בודקים, הם מבקרים. הרי אנחנו יודעים שבמסכת סנהדרין חז"ל מלמדים אותנו שיש כל כך הרבה חקירות ודרישות עד שמאמינים לעדים. אין דבר כזה מושג של עד מדינה. אין מושג כזה שסתם לקחת עדות, הנה, נסגר התיק. אין דבר כזה. הדיינים בעם ישראל חוקרים ודורשים כל כך הרבה שאלות עד שמסוגלים להבין שהעדות היא עדות של אמת. אז הקריטריון הראשון שאנחנו צריכים שתהיה בידינו, כן? שמכיוון שאדם הוא גם שכלי וגם רגשי, כשהוא חושב, אז הרגש לא עובד. וכשהוא מרגיש, אז השכל לא עובד. השכל והרגש זה שתי מערכות ממש לגמרי מנוגדות. כי השכל לא מרגיש והרגש לא חושב. ולכן כשאדם פגוע, אז בדרך כלל השאלות נובעות מכעסים פנימיים, מאמוציות, מריגושים שלא נוח לו עם הסיטואציה שהוא נקלע אליה. ולכן לא תמיד השאלות הן בשביל לקבל תשובות, אלא לפעמים השאלות הן בשביל להביע כאב. ולכן כשאנחנו עומדים, נתקלים מול אדם שאומר לנו, בשבילי אין אלוקים יותר, אז צריך לראות, אם זה ממש סמוך למקרה טרגי שהוא עבר, אז אפשר להגיד לו, האלוקים שאתה לא מאמין בו, הוא גם לא אלוקים שלנו, כי לנו יש אלוקים אחר. כי אם אתה חושב שאלוקים מסוגל לעשות את מה שאתה חושב שהוא עושה, שהוא מתאכזר אל בני אדם, אז ודאי שזה לא האלוקים שלנו. לנו יש אלוקים אחר. אלוקים שגם כשאנחנו לא מבינים אותו, אנחנו מבינים שהוא רוצה את הכל לטובתנו. כי זאת מערכת אינסופית שברא את כל הבריאה הזאת. ואנחנו יצורי אנוש. עם IQ כמה שיהיה, 150-200, עדיין לא תמיד IQ כזה יכול להבין את הנהגת האלוקים, את הנהגת האינסוף. ולכן, בשביל לשאול את השאלות, לפחות, טיפה, להתנתק מהרגש, ולשאול את השאלות ממקור של שכל, ממקור של רציונל, ממקום שבאמת אני רוצה להבין את הנהגת האלוקים. ואז השאלה היא במקום, השאלה היא לגיטימית. אבל אם השאלה היא מה שנקרא מהבטן, השאלה היא מהכאב, זו סוג של שאלה שלא מחפשים תשובה. אמא שהבן שלה, השם ישמור ויציל, נשאר בלבנון. והיא הולכת לכל הרבנים, לכל הרבנים. והרבנים אומרים לה, זה התיקון שלו, הוא גמר. גם אם נראה לאמא, לאותה אמא, סרט וידאו מעולם האמת. נראה לה, בואי תראי את הבן שלך, לומד עם רבי שמעון בר יוחאי. לומד את הדברים המדהימים ביותר בתורה, עם רבי מאיר בעל הנס, הנה הוא בגן עדן. את אמא זה לא מספק, כי אמא זה דבר של רגש. אמא רוצה להישאר אמא. זה שהבן גמר את התיקון, זה טוב לשכל. אבל לא להרגשה של האמא. האמא רוצה לרקוד עם הבן בחתונה שלו. אמא רוצה לראות נכדים. אמא רוצה להיות בשמחות. אמא רוצה להישאר אמא. וכשאתה לוקח לה את האמא, אז שום תשובה לא מספקת את השכל, כי היא פגועה מצד הרגש. ולכן, השאלה חייבת לנבוע בעיקר מצד השכל ופחות מצד הרגש. קריטריון שני שאנחנו צריכים שיהיה לנו, שוודאי שמי ששואל את השאלה, זה אדם שהוא יהודי מאמין. יהודי שמאמין בהנהגה אלוקית, 13 עיקרי אמונה, היה, הווה ויהיה. עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. כי בעצם, על מי אנחנו מציבים את השאלה? על הנהגת האלוקים. ואם אין בשבילך אלוקים, אז על מי אתה שואל שאלה? בג'ונגל אין מערכת עקיפת החוק. אני לא שואל שאלות למה הטיגריס, הברדלס, תפסו את הכבש, תפסו את העגל. שם אין שאלות. במקום שאין מערכת עקיפת החוק, לא שואלים שאלות. אני תמיד זוכר, באוניברסיטה בתל אביב, בתקופה שלמדתי, כל כף זין בניסן, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, התנוסס שלט על הפקולטה, על שתיקת האלוקים בשואה, תחת חסותו של אחד הפרופסורים המפורסמים, שאני לא בטוח שהוא מאמין או לא מאמין, אבל אני שואל אותו, תראה, הרי כשאנחנו אומרים מדוע אלוקים שתק, זאת אומרת, הוא קיים, הוא יכול לפעול, למה הוא שתק? מי שבשבילו אין אלוקים, זה לא שאלוקים שותק, הוא לא נמצא. זאת אומרת, אם אנחנו באים לשאול שאלה על הנקת האלוקים, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאנחנו מאמינים שהוא כל יכול, שאנחנו מאמינים שאין אדם נוקף אצבעו למטה, אם לא מכריזים עליו למעלה, כי על אלוקים אנחנו שואלים את השאלה. הקריטריון השלישי שצריך שיהיה בידינו, זה ספר החוקים של אלוקים. הרי אלוקים שופט את כל הארץ,
והקדוש ברוך הוא מקיים את כל התורה, בוודאי שהוא שוקל את כל ההנהגות שלו לפי מה שכתוב בחוקי התורה. אז אם אני לא מכיר את הספר החוקים שלו, אין לי בעצם בכלל מה להעביר עליו ביקורת. אנחנו נלך לראות כרגע, עד כמה שזה שאלה, שאדם שואל את השאלה הזאת על הנהגת האלוקים, אתה בעצם מתחבר לקולגה של גדולי עולם, לקולגה של כל האבות הקדושים, משה רבנו, ירמיה הנביא, איוב, ומי לא? מי לא שאל את השאלה, מדוע צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מדוע קוראים דברים רעים לאנשים טובים? זאת שאלה שמתבקשת מעצם היותנו, אנשים שנבראו בצלם אלוקים, מעצם היותנו, מחפשים אמת, מחפשים את הצדק. התפיסה של העולם, כל כך הרבה ניגודים, טוב ורע, הכל בערבוביה, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. כל כך הרבה חושך, כל כך הרבה הסתר פנים, ודאי שהשאלה מתבקשת. כמו שאמרנו, בעלי חיים לא שואלים שאלות על הנהגת האלוקים, כי הם לא מרגישים כלום, הם לא בעלי יכולת חשיבה, אבל האדם מעצם היותו בן של אבא, סוד השם ליריו ובריתו להודיעם, אם נשאל את השאלות במקום הנכון, מהנקודות הנכונות, כי באמת נרצה להתחקות לאלוקינו, כי אנחנו צלם אלוקים, אז ודאי שגם נוכל לקבל תשובות. דוגמאות על גדולי עולם, אשר שאלו שאלות, ושאלות קשות ונוקבות, בעצם מעבירים ביקורת על הנהגת האלוקים. הראשון שבהם, קין, הבן של אדם הראשון. ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא. בעצם קין שואל את אלוקים, ודאי שעשיתי מעשה שלא יעשה, אבל אני רוצה לחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא נותן לו סוג של עונש, ועד שקין לא מסוגל להתמודד עם זה. אומר רש"י במקום, בתמיעה, אתה טוען עליונים ותחתונים, ואבוני, אי אפשר לך לטעון. קין בא לאלוקים ואומר לו, תראה, נכון שעשיתי מעשה שלא יעשה, אבל אם אתה לא מסוגל למחול לי על המעשה הזה, זאת אומרת שהעבירה שלי יותר גדולה מכוח הסליחה שלך, מכוח הכפרה שלך. וזה לא ייתכן שאדם יעשה מעשה שאלוקים לא יכול להחזיק, שאלוקים לא יכול לטעון. גדול אבוני מנשוא, שואל קין, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, שקין הוא נביא, הוא בן של אדם הראשון, נשארים בעולם אדם וקין, ואנשים שלהם. אלוקים מדבר עם קין, שואל קין את האלוקים, וכי את האבון שלי אתה לא יכול לשאת אותו בתמיעה? הרי לא ייתכן אלוקים, אתה נושא את כל העולם כולו, בוודאי שכוח העבירה שלי, ודאי שאתה יכול לחפר עליו. אברהם אבינו, האבא הראשון, הוא ניצל כנראה את הקשרים שיש לו עם אלוקים. ברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את סדום ועמורה, הקדוש ברוך הוא מגלה לאברהם אבינו מה שהוא הולך לעשות. ואז שואל אברהם את האלוקים, ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר? האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? חלילה לך מה עשות כדבר הזה, להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק כרשע, חלילה לך שופט כל הארץ, לא יעשה משפט. מי יכול לבוא ולדבר כך אל אלוקים? חלילה לך, וכי ויכול חס ושלום, אלוקים הוא חבר שלנו? אלוקים זה אחד שאני יכול להעביר עליו כזאת ביקורת, שאני יוצא מנקודת הנחה, שצדיק ורשע, אתה מעמיד אותם באותו שיקול, אתה הולך לאבד את כולם, אבל אולי ימצאו שם כמה צדיקים, חלילה לך מה עשות כדבר הזה, להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק הרשע, אומר אברהם לאלוקים, חלילה לך שופט כל הארץ, לא יעשה משפט. ויען אברהם ויומם, ממשיך אברהם, והנה הוא אלתי לדבר אל אדוני, ואנוכי אפר ואפר, אבל סליחה, אולי יחסרו החמישים איזה חמישה, יחסרו עשרה. ויוסף עוד לדבר אליו, ויומר, אולי מצאון שם 40, ויומר, לא אעשה בעבור 40, כי בכל הקדוש ברוך הוא מתנצל לפני אברהם אבינו, אומר לו, בעבור 40 אני לא ישמיד את העיר. ויומר, אל נא ייחר לאדוני, ואדברה, עוד הפעם אני רוצה לדבר לפניך אלוקים, אולי מצאו שם 30. אלוקים עונה לו, ויומר, לא אעשה, אם ימצא שם 30 צדיקים. ממשיך אברהם ולא מבטר. ויומר, הננה הועלתי לדבר אל אדוני, אולי מצאו שם 20. ויומר, לא אשחית בעבור ה-20. ואז, פעם אחרונה, אברהם מבקש, מנצל את הקשרים שלו. ויומר, אל נא ייחר לאדוני, ואדבר אך הפעם, עוד פעם אלוקים. אולי מצאו שם 10. ויומר, לא אשחית בעבור ה-10. וילך אדוני, כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. אלוקים הלך לעשות את מה שהוא צריך לעשות.
ואברהם אבינו שב למקום. אברהם הבין שאלוקים יודע מה שהוא עושה. משה רבנו, נזר המין האנושי כולו, לא היה בעולם ולא יהיה, הוא הרבה יותר גבוה מכל האבות הקדושים. משה רבנו, נעשה אדם נאמר בעבורך, נאמר על משה רבנו. משה רבנו בסנה, לוקח לקדוש ברוך הוא כמעט שבוע, לשכנע אותו, לקבל את המשרה, מושיען של עם ישראל. הם לא יאמינו לי, והוא מתווכח, ושלח נא ביד תשלח, עד שכתוב, ויחר אף השם במשה. וכבר כשמשה מגיע אל המשימה, והוא בא ומתגלל פרעה, ומבקש לשלוח את העם, אז פרעה מכביד את הגזרות, מקשה את עורפו כנגד העם, ואז כל העם בא ומתלונן, שוטח את הטענות שלהם כלפי משה, ומשה היה כל כך רגיש, כל כך עדין, הוא לא מסוגל לראות את עם ישראל סובל, ואז הוא בא כביכול אל אלוקים. וישוב משה אל אדוני ויומה, אדוני למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. מי יכול לדבר ככה מול בורא עולם? מלך מלכי המלכים. וישוב משה אל אדוני ויומה, אדוני למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? תראה מה קרה בגלל ששלחת אותי. אם לא היית שולח אותי, היה הרבה יותר טוב. כביכול, משה רבנו מעביר ביקורת נוקבת כלפי הנהגת האלוקים. וככה כל הספר, משה רבנו הרבה פעמים מבקש על עם ישראל. ויאמר משה אל אדוני, למה הראות לעבדך? הוא מדבר לעצמו. ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? איך הפלת את הכל עליי? אנוכי עריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילדתי הוא, כי תאמר אליי שאהו בחקיך. בורא עולם, אתה שם עליי תפקיד יותר מדי גדול. אנחנו רואים ביקורת שוב על הנהגת האלוקים, שכביכול אלוקים לא יודע מה שהוא עושה, שהוא לקח את משה רבנו בתור מנהיג האומה. הגמרא מסכת ברכות מספרת שאחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מצאת חן בעיניי, משה מנצל את האירוע, את הרגע, ואז מבקש כמה דברים מבורא עולם, שתשרה שכינה על עם ישראל, ושלא תשרה שכינה על אומות העולם. אבל משה מוציא את עם ישראל ממצרים. הוא יודע שהרבה אמהות ישאלו אותו שאלות נוקבות על ילדים שנשארו בין הפירמידות, בין הלבנים. איפה הבנים הללו? משה בעצם צריך לתת תשובות על הנהגת האלוקים. מה היה במצרים במשך 210 שנים? אמר לפניו ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו, ויש צדיק ורע לו. יש רשע וטוב לו, ויש רשע ורע לו. אומר רבי מאיר בעל הנס, על שתיים משה מקבל תשובה. על ההנהגה, על השאלה השלישית, משה יקבר בנו, לא מקבל תשובה. משה רבנו זוכה להיקבר במקום שנקרא אר נבו. אומרים המקובלים, מה המשמעות של אר נבו? יש 50 שערי בינה. יכולת החשיבה של אדם, המילה מחשבה, חשב, זה ראשי תיבות, 50 שערי בינה. שער ה-50 זה שער שנקרא עין. זה שער ששם בעצם יש את התשובות לכל השאלות. משה רבנו במהלך חייו הסיק את הממתת שערים. אבל את השער שנקרא שער ה-50 הוא זכה רק ביום האחרון, שקוברים אותו באר נבו. אר נבו זה מלשון נון בו. נון, 50. השער ה-50 של כל הנהגת האלוקים, הנהגת המשפט, משה רבנו זוכה ביום האחרון. במהלך החיים, משה רבנו, כמו שעוד מעט נראה בסוף, משה רבנו לא מקבל תשובות על הנהגת האלוקים. מדוע צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? כי כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, צדיק וטוב לו, זה צדיק בן צדיק. וצדיק ורע לו, זה צדיק בן רשע. שואל משה את האלוקים, וכי אבות יאכלו בוסר ושיני בנים תכהנה? זה ייתכן? הרי איש בחטאו יומת. איפה הנהגת האלוקים? אומר לו האלוקים, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר אחם, אף על פי שאינה אגון. יש דברים שאתה לא תבין, משה רבנו בבריאה. יש דברים שהם מה שנקרא הסודות שלי, הנימוסים שלי, ההנהגות שלי. בבקשה ממך, משה רבנו, עד כאן. לזה כרגע אין תשובה. משה לא מקבל תשובה על הנהגת האלוקים. הנביא ירמיה, האסיר הפוליטי הראשון, שהיה בתקופת החורבן, עבר ביזיונות שאין כמוהם. איזה ביזיונות עובר הנביא ירמיה, איזה חוסר כבוד, איזה חוסר יחס, מה לא עשו לו? והנביא ירמיה זה נביא שנבחר עוד בטרם יצרתיך בבטן, נביא לאומות נתתיך. זה אדם שכל ימיו שאיבד לרצון האלוקי. עד שיום אחד הוא נשבר, הוא נגמר, הוא לא יכל יותר. הוא לא יכל יותר לשאת
את חוסר ההנהגת האי צדק של האלוקים בבריאה. זה ממש לפני החורבן. עד שמגיע הנביא ירמיה ואומר לאלוקים, צדיק אתה אדוני, כי אריב אליך, אך משפטים אדבר איתם, אדבר אותך. מדוע דרך רשעים צלחה? שאלו כל בוגדי בגד. שואל הנביא ירמיה את אלוקים, אתה צדיק ואתה צודק, ואני יודע שכל מה שאתה עושה אמת. אבל יש דברים שאני לא מסוגל לקבל. יש דברים שאני לא מבין. אני, במילים אחרות, מבקש לדון איתך בבית משפט על כל מה שקורה איתי. הקדוש ברוך הוא אומר לנביא ירמיה, סליחה, רק אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת קטנה, הנביא ירמיה. כי את רגלים רצת וילאוך, איך תתחרה עם הסוסים? לפני כמה זמן הייתה אולימפיאדה בג'ין 2008. מגיע אחד מנבחרת האתלטיקה של מדינת ישראל, חשבו שיביא קצת את הכבוד האבוד שלנו, אולי איזה מדליה, כסף או ערד, וכמו תמיד הגיע מקום 49. שואל אותו מאמן הנבחרת, כזאת, כאלה בזיונות, כזאת בושה, תנינו בך כל כך הרבה תקוות, השקענו בך כל כך הרבה כסף, מקום 49. אומר לו אותו אתלט, תראה, זה קטן עליי להתחרות עם בני אדם, אני רוצה להתחרות עם סוסים. שאל אותו המאמן, אני לא מבין, אנשים שרצים רגלי כמוך, אנשים שהולכים כמוך רגלי, אתה לא מסוגל להתחרות איתם. אתה רוצה להתחרות עם סוסים? וזאת התשובה שאומר הקדוש ברוך הוא לנביא ירמיה. ירמיה, הרי כמה פעמים ניסו להרוג אותך, ניסו להרעיל אותך, ניסו מה לעשות לך, אבל אם זה לא שאני באתי וגיליתי לך, שיש לך רעל באוכל, שזרקו אותך לחצר המטרה, אם זה לא שאני באתי והצלתי אותך, הרי מחשבות של בני אדם אתה לא מסוגל לקרוא. אתה לא מסוגל להבין מהלך של בני אדם שמשחקים עם הלך מחשבה אנושי, אתה לא מסוגל להבין. אתה רוצה להבין אותי? אז נכון, כואב לך. מדוע? דרך רשעים צלחה. שלו מלשון שלווה, כל בוגדי בגד, אלה שבוגדים בי, אתה רואה אותם בשלווה. את אלה שהם רשעים, אתה רואה שמצליחים בדרכם. אבל, את זה תעזוב לי. אני יודע מה אני עושה בעולם. נכון שאתה צדיק, אבל אני יודע מה אני עושה בעולם שלי. גם ירמיה לא מקבל תשובה על הנהגת האלוקים. אחרון שלנו בסדרה היום, איוב. איוב זה ספר שלקחו אדם, כמו שאומרת נראה, שאין לו כמעט, לא כמעט, בעולם הזה אין לו שום עבירה. מספר את התורה, איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, וירא אלוקים ושר מרע. ויוולדו לו 7 בנים ו3 בנות, ואם יקנהו 7,000 צאן ו3,000 גמלים, ו500 צמד בקר, ו500 אתונות ועבודה רבה מאוד, ויהי האיש ההוא גדול מכל בני קדם. מה שנקרא רוטשילד בקנה מידה בינלאומי. אבל מצד האישיות שלו, מצד המידות שלו, תם וישר ירא אלוקים ושר מרע. המושג שנקרא תם, אז זה תמימות הלב מצד המידות. ישר מצד השכל, מצד הראש, מצד החשיבה. ירא אלוקים ושר מרע. שר מרע זה, אם יש עבירה באיזה מקום, הוא מתרחק כמתחווי קשת. הוא לא מתקרב בכלל לעבירה. הוא שר מרע לגמרי. זה האיש. ויהי היום, ויבואו בני האלוקים, להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם. תמיד שמופיע בתורה, ויהי היום, זה יום ראש השנה. וראש השנה זה יומיים, דאבל. ביום הראשון של ראש השנה, מגיע השטן. ואז שואל אותו אלוקים, ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא? וינה שטן את אדוני ויומר, משוט בארץ ומתהלך בה. ויומר אדוני אל השטן, אשמת לבך על עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר ירא אלוקים ושר מרע. פעם שנייה חוזרת התורה, על אותם תכונות, תם וישר ירא אלוקים ושר מרע. אף אחד מהאבות הקדושים לא קיבל את התארים הללו, גם לא משה רבנו, תם וישר ירא אלוקים ושר מרע. אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, ראית? אין כמוהו בכל הארץ. ואז השטן שואל את אלוקים, סליחה בורא עולם, סליחה שאני אומר לך, אבל אתה כל כך נאיבי, אתה כל כך לא מבין איך הוא ירא אותך, הרי אתה בלי עין הרע הצלחת את כל מה שהוא עושה. וודאי שהוא ירא את אלוקים, כי הוא מפחד שתיקח לו את כל מה שיש לו. אבל בוא נראה, תיגע לו בציפורן הקטנה מה שאומרים, בוא נראה, תדרוך לו על הרגל, על הבעונות, ובוא תראה מה הוא עושה לך, אם לא על פניך יברכך בלשון סגי נאור. ויאנה שטן את אדוני ויומר, החינם ירא איוב את אלוקים? הלא אתה סחת בעדו, ובעד ביתו, ובעד כל אשר לו מסביב. מעשה ידיו ברכת, ומקנהו פרץ בארץ. אז איך זה שלא יעבוד אותך?
סליחה אלוקים, אל תהיה נאיבי. ואולי, שלח נא ידיך, וגע בכל אשר לו. אם לא על פניך, יברחקה. תיגע בו, ותראה אם הוא באמת קשור אליך. ויאמר אדוני לשטן, הנה כל אשר לו בידיך, רק אליו אל תשלח ידיך. ויצא השטן, מעם פני אדוני, יוצא למשימה. ואז מגיעים מה שנקרא בשורות איוב. עוד זה מדבר וזה בא. הבשורות על הרכוש, על המשפחה ועל הילדים, על הכל. ביום אחד, מאבד את הכל. יהי היום, ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. ומלאך בא אל איוב ויאמר, הבקר היו חורשות, והאתונות רואות על ידיהם. ותיפול שבא ותיקחם, ואת הנערים עיכו לפי חרב. ואם עלתה רק אני, לבדי להגיד לך, רק אני נשארתי, מכל העובדים, מכל הפועלים, להגיד לך, הכל הלך. עוד זה מדבר וזה בא, איוב עוד לא בולע את מה שאמר לו השליח הראשון. הוא מגיע השליח השני ויאמר, אש אלוקים נפלה מן השמיים, ותבער בצון ובנערים, ותאכלם, ואם עלתה רק אני לבדי, להגיד לך, עוד זה מדבר וזה בא. ויאמר, כסדים שמו שלושה ראשים, ויפשטו על הגמלים ויקחום, ואת הנערים יקו לפי חרב, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. וכאן באה הבשורה הקשה מכל, עוד זה מדבר וזה בא. ויאמר, בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע בארבע כנפות הבית, ויפול על הנערים, וימותו כל הילדים, כולם, ביום אחד, עשרה, איוב קובר ביום אחד. ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך, ויקום איוב, ויקרא את מעילו, ויגוז את ראשו, ויפול ארצה וישתחו. ויאמר, ארום יצאתי מבטן אמי, וכנראה שארום אשוב שמה. אדוני נתן, אדוני לקח, יהי שם השם מבורך. ובכל זאת, לא חטא איוב ולא נתן תפילה לאלוקים. הוא לא עשה מה שהשטן חשב שהוא יעשה. השטן קיבל אלם, וואו. ארום יצאתי מבטן אמי, ארום אשוב שם. אין לי בעצם כלום. כל זה היה היום הראשון. יום השני של ראש השנה, עוד הפעם הגיע השטן. ויהי היום ויבואו בני האלוקים, מידת הדין, המלאכים שמעבירים ביקורת על הבריאה, וכולם מתייצבים על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם להתייצב על אדוני. ויאמר אדוני לשטן, אימי זה תבוא, ויאנה השטן את אדוני ויאמר, מישות בארץ ומתהלך בה. אני ראיתי עוד הפעם מה קורה בבריאה שלך, אני באתי למסור לך דיווחים. ויאמר אדוני לשטן, אשמת לבך לעבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר, ירא אלוקים ושר מרע. פעם שלישית, אותם קומפלימנטים, תם וישר, ירא אלוקים ושר מרע, מחזיק בתומתו, ותסיתני בו לבולעו חינם. סטנצ'יק, אתה סתם הסטת אותי, ראית? לקחת לו את הכל. הוא נשאר עדיין בתומתו, עדיין ירא אלוקים ושר מרע. מה אתה אומר על זה? ואז השטן קצת מתנצל, תמיד יש לו תשובה, ואומר לבורא עולם, ויאנה השטן את אדוני ויאמר, אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. נכון. נגענו בו בחיצוניות, נגענו בו בדברים שמסביב אליו, אבל אור בעד אור, בוא ניגע לו בבשר, בוא ניגע לו באור, ובוא תראה את התגובה האמיתית, מי באמת איוב. ואז אומר לו, הקדוש ברוך הוא סוגר איתו את העסקה, ויאמר אדוני לשטן, אינו בידיך, בבקשה. אך את נפשו שמור, אחד הניסים הגדולים ביותר, כיצד איוב המשיך לחיות למות המחלות שהיו לו. ויצא השטן מאת פני אדוני, ויח את איוב בשכין רע, מכף רגל עד קודקוד. מכפות רגליים עד הקודקוד, שכין וצרת שאין הפה יכול לדבר מה סבל איוב. ואז איוב לוקח חתיכה של חרס להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר, והוא מתגרד בחרס. אבל הוא לא סתם מגרד בחרץ, אומרים חזל, הוא מגיע עד העצמות. ואז אשתו רואה אותו. והאישה מכירה את בעלה. הרי התורה מעידה עליו. תם, ישר, ירא אלוקים ושר מרע, וודאי שאשתה יודעת מי זה בעלה. ואז היא אומרת, אם בעלי ככה סובל, ודאי שהשמיים ריקים. ודאי שאין הנהגה של אלוקים. ואז אומרת לו אשתו, אם ככה אתה סובל בעלי, ברך אלוקים ומות. תרביץ כללה, השמיים ריקים, אומרת אשתו של איוב. ואז איוב מתעשת, למרות הסבל, למרות הכל, אבל הוא שם מה שנקרא את אשתו במקום. ויאמר אליה, כדבר אחת הנבלות תדברי, גם את הטוב נקבל מאת האלוקים, ואת הרע לא נקבל. בכל זאת לא חטא איוב בשפתיו,
הוא לא פגם בשפתה. אבל כאן החזל אומרים איזשהו רמז, שכאן באיזשהו מקום איוב קצת חטא. למה? כי איוב בעצם אמר שהוא מוכן לקבל את הרע. משמע שהוא אומר שיש רע מן השמיים, ואין דבר כזה רע שיורד מן השמיים. כל מן דוד קודשה בחו, הכל לטו אביד. אבל איוב, בסיטואציה כזאת תיוודא שאי אפשר לשפוט אותו, אבל הוא אמר שהוא מוכן לקבל את כל הנהגת האלוקים, את הטוב, ובמרכאות גם את הרע. והוא ביקש מאשתו, אל תדברי כאחת הנבלות. וישמעו שלושת ראי איוב את כל הרעה הזאת, הבאה עליו, ויבואו איש ממקומו אליפז התימני, ובלדד השוחי וצופר הנעמתי, ויוועדו יחדיו לבוא לנוד לו ולנחמו, ויסעו את עיניהם מרחוק, ולא יכירו, ויסעו כולם ויבכו, ויקראו איש מעילו, ויזרקו עפר על ראשיהם, השמיימה, וישבו איתו לארץ שבעת ימים ושבעת לילות, ואין דובר אליו דבר, כי ראו כי גדל הכאב מאוד. אי אפשר היה לדבר, שבעה ימים כל השבעה, על עשרת ילדיו, אף אחד לא פוצפה ומצפצף, אי אפשר לדבר, אין מה לנחם מצד הכאב. וכל הספר, החברים מספרים לאיוב, תראה, איוב, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, צריך לפשפש במעשים. אם כך אתה סובל, ודאי שיש לך עבירות, יש ודאי דברים שאתה אולי צריך לבדוק, איפה מעדת, איפה נפלת, איפה קשלת. ואיוב אומר להם שהוא צדיק, וגם ראינו שככה מידע התורה, תם, ישר, ירא אלוקים, בשר מרע. וכל הספר, דו-שיח בין החברים, שמנסים לשכנע אותו, לנסות להבין שאין דבר כזה, שאלוקים, שופט כל הארץ, לא יעשה משפט. אם כך אתה סובל, ואנחנו יודעים שיש הנהגה של אלוקים, אז איך זה ייתכן? או שאלוקים לא בסדר, או שאתה לא בסדר. אבל אם אתה אומר שאתה בסדר, אז משמע שלפי שיטתך, אלוקים לא בסדר? והחברים לא מנסים, לא מסוגלים, לא יכולים לנחם אותו. עד שבסוף הספר מגיע הקדוש ברוך הוא לאיוב ואומר לו, איוב, בוא נמרי, בוא נראה מה קורה כאן. ויען אדוני את איוב מן הסערה ויאמר, מי זה מחשיך עצה במילין בלידעת? אזור נא כגבר חלציך ואשאלך ואודיעני, איפה היית ביוסדי ארץ? אגד אם ידעת בינה. ושם הקדוש ברוך הוא כביכול שואל שאלות את איוב, בצורה עקיפה, איוב, איפה היית בדיוק שבראתי את העולם? שקבעתי את התחומים, שקבעתי את הגדלים, שקבעתי את כל מה שיש? סליחה, אני לא זוכר ששיתפתי אותך בשיקולי דעת שלי, שאתה מעביר עליי כל כך ביקורת. אתה מחשיך את העולם בדברים, בלידה, איך אתה מדבר? כי למרות שבהתחלה הוא לא נתן תפילה לפיו, אבל בבטן היה לו מה שנקרא סערת רגשות, הוא לא הבין את הנהגת האלוקים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אנחנו ממריאים, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. מסבירים המקובלים, איפה היית ביוסדי ארץ? שואל האלוקים את איוב. איפה היית בגלגול הקודם שלך, אתה יודע? שמעת על אברהם אבינו? שמעת על האבא שלו שנקרא תרח? אומר, מה זה רלוונטי? שואל איוב את האלוקים. אומר לו, זה קצת רלוונטי, כי אתה יודע שאתה היית פעם תרח? אומר לו, אבל אני איוב. אומר לו, היום אתה איוב. פעם היית תרח. אתה פעם גרמת לאנשים להסתכל למטה. היית תעשיין של עבודה הזרה. סיפקת לאנשים את הכלים לא להסתכל למעלה. היום כשאנשים מסתכלים עליך, שואלים איפה אלוקים? כי רואים בן אדם ישר, צדיק, ירא אלוקים ושם רע כמוך? אם ככה הוא סובל, אז איפה אלוקים? אנשים מתחילים לחזור בתשובה, לשאול שאלה על הנהגת האלוקים, כאשר אתה פשוט מנעת את הדברים הללו מהם. אומרים חז"ל, איוב הוא גלגול של תרח, ואת כל זה הקדוש ברוך הוא רומז בפסוק, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, ראשי תיבות איוב, ראשי תיבות אביו. האבא של אברהם אבינו זה תרח, וזה לא ייתכן שאברהם אבינו יהיה בגן עדן, ואבא שלו בגיהנום, בגלל שהוא היה תעשיין של עבודה זרה. אז אומר הרמב"ן שאיוב היה חייב לעבור את האיסורים בעולם הזה, בשביל ללמד אותנו. שלוקחים אדם שבאמת בעולם הזה אין לו שום אבון, אין לו שום חטא, אין לו שום מידה, אדם מושלם. ובכל זאת הוא סובל. אנחנו לא צריכים לחשוב על גלגולים אחרים, למה יש לנו סבל, למה יש לנו צער. מספיק שנסתכל רק מה עשינו אתמול, מה עשינו היום, איך דיברנו עם האישה, איך דיברנו, איפה עשינו חילול השם. כל אחד מאיתנו יכול לפשפש במעשים שלו, הוא לא צריך להגיע לגלגולים אחרים, לנסות להבין למה הוא סובל בעולם הזה. פה מדובר על מקרה. חד פעמי.
שלוקחים אדם שבאמת בעולם הזה אין לו שום אבון, אבל יש לו מה שנקרא חוב מגלגולים קודמים. ולכן ששואל משה את האלוקים, מדוע צדיק ורע לו? מדוע רשע וטוב לו? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תראה, צדיק בן צדיק זה צדיק וטוב לו, צדיק בן רשע זה צדיק ורע לו. ואז שואל האלוקים את משה, שואל משה את האלוקים, סליחה, איש בחטאו יומת, אבות יאכלו בוסר ושיני בנים תכהנה? מסביר רבנו ארי, המושג שנקרא צדיק בן צדיק, זה לא שהאבא ביולוגי שלי צדיק ואני צדיק, אז זה צדיק, צדיק וטוב לו. שאני צדיק והאבא ביולוגי הוא לא צדיק, זה לא נקרא צדיק ורשע, אומר רבנו ארי. ההופעה הראשונה של הנשמה בעולם, ההופעה השנייה שלה בעולם, היא נקראת בן להופעה הראשונה שהיא נקראת האבא. כשאדם צדיק בעולם הזה, בפעם הראשונה, וגם בפעם השנייה, הוא בא בגלגול. ואז אם תשאלו שאלה, אם אדם צדיק בפעם הראשונה, למה הוא צריך לבוא בגלגול פעם שנייה? הרי בפעם הראשונה הוא היה צדיק. מסביר רבנו הארי, שלא באים לעולם רק בשביל לתקן עבירות. מכיוון שהתורה מורכבת מ-613 מערכות של מצוות, אי אפשר שבמערכת חיים של פעם אחת, אפשר יהיה לתקן את כל המצוות. זה לא ייתכן, זה לא שייך. יש אדם לדוגמה שנולדה לו בת ראשונה, אז הוא פספס את פדיון הבן. יש אדם שלא היה כהן, יש אדם שלא עבד בבית המקדש, יש אדם שאין לו כבשים, אז אין לו מה להפריש את ראשית הגז, וכן על זה הדרך. יש כל כך הרבה מצוות שלא שייך שאדם יקיים אותם בהופעה אחת. ולכן הרבה פעמים אדם מתגלגל לא רק בשביל מה שנקרא לסגור חובות של גלגולים קודמים, אלא בשביל לתקן עד כמה שהוא יותר את כל החתך של כל 613 המצוות. ולכן, שומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, צדיק בן צדיק זה צדיק וטוב לו, זה אדם שבפעם הראשונה הוא היה צדיק. בפעם השנייה הוא צדיק, זה ודאי צדיק שלא יהיו לו איסורים. אבל אם בפעם הראשונה הוא היה רשע, ובפעם השנייה הוא היה צדיק, אז הוא עכשיו צדיק. אז אם הוא צדיק, הוא צריך ליהנות מן העולם הזה. אבל מכיוון שיש לו רקורד שלילי מגלגול קודם, כמו שמצינו אצל איוב, אז הוא ודאי חייב שאת הזכויות שיש לו מן הגלגול הזה, זה לסגור את האובר מגלגול קודם. ולכן, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, צדיק בן צדיק זה צדיק וטוב לו. צדיק בן רשע זה צדיק ורע לו. רשע בן רשע זה רשע ורע לו. רשע בן צדיק זה רשע וטוב לו. יש רשעים שגם טוב להם. למה? כי בגלגול הקודם הם היו צדיקים. אבל בגלגול הבא הם כל כך היו רשעים, שגם את הזכויות שיש להם בעולם הבא, בעולם של הגלגול הקודם, פשוט אין להם עולם הבא. ואז הקדוש ברוך הוא כביכול נותן להם את הזכויות מגלגול קודם בגלגול הזה. ולכן הם נהנים מזכויות שיש להם מגלגולים קודמים. אני רוצה להראות לכם קטע קטן על חז"ל, שדנים בסוגיה לגבי איוב. הרי הפסוק אומר בתהילים, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שואל רבי שמעון בר יוחאי, דעה, אם ככה הקדוש ברוך הוא ישמורך מכל רע? הרי איוב היה כל כך צדיק, איוב היה כל כך מושלם, איך הוא כל כך סובל? דעה חמי קודשה ברכו, כל מה דברנש אביד באלמד, אין תו, אין ביש. הכוונה היא, חמי זה הקדוש ברוך הוא רואה, כל מה שאדם עושה בעולם הזה, גם את הדברים הטובים, וגם את הדברים הרעים. וכן הוא אומר בנביא ירמיה, אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, נאום השם. אמר לרבי יהודה, כללה אחי הוא, ודאי, ודאי שהקדוש ברוך הוא שומר, ודאי שהקדוש ברוך הוא רואה את הכל, אבל יש לנו שאלה, יש כאן שאלה, שאלה נוקבת. הכתיב וגלת אל עצמו ואל בשרו, בעסקה שכביכול הקדוש ברוך הוא עשה עם השטן, שאומר לו, תיגע בבשר שלו, תיקח את מה שיש לו, אבל תשאיר לו את הנפש. והיה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לשטן, ותסיתני בו לבולעו חינם. הרי איך זה ייתכן? הרי איוב היה צדיק, היה מושלם. וגם אם השטן בא וכביכול מעביר ביקורת על איוב, אבל בשביל זה הקדוש ברוך הוא צריך לנסות את איוב? מה פתאום מגיע לאיוב לסבול את הסבל הנורא הזה? אז אנחנו כבר אמרנו שזה תורת הגלגול, שבגלגול הקודם הוא היה תרח. אבל כאן מגלה לנו רבי שמעון תשובה, שהרבה פעמים שאנחנו בסיטואציות שאנחנו לא מבינים, בוא נראה מה התשובה. וכל אורחים תמירין כמי קודשה ברכו. הדרכים
השבילים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, זה דברים סתומים, דברים מאוד עמוקים. ולט אנט כדאי למאחה בתריו, ולא כדאי לך להתחקות, לדגדג, לחקור את הדרכים של אלוקים. בגין דאינון נימוסים דקוצ'ה ברכו. זה נימוסים, זה הנהגות של סתר של הקדוש ברוך הוא. ובני נשה, לאו אינון רשאים לדגדקה בתריו, לבני אדם אין את הרשות לדגדק, כי התובנות השכליות האנושיות שלנו, אנחנו לא יכולים לחקור באמת את המערכת שנקראת אינסוף. בר אינון, אבל יש כאלה שמותר להם, בר אינון זכאי קישות, די ידין רזין דאורייתא, ואזלין באורחה דחוכמתה, שהולכים בשבילים של החוכמה, של, זאת, של סודות התורה, שעליהם נאמר, סוד השם ליריאב, ובריתו להודיעם. למנדה, אינון מילים סתימין דאורייתא, כי זה הדברים הסתומים של התורה. אז נכון, בהתחלה צריך לחקור, צריך לשאול, לפי הקריטריונים שאמרנו, אבל מהר מאוד נגיע לדרגה שהשכל שלנו פשוט נכנס לרוויה. ולכן הפסוק אומר, עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה. זה רק עם כוח האמונה, להבין בין האור לבין החושך, בין הטוב לבין הרע. לכל המושגים שכביכול יש ביניהם ניגודים, וזה מוח הדעת של האדם, לחבר את הניגודים, ולדעת שכל דרכיו משפט. כי אומר דוד המלך, גדול אדוני הוא מעולן מאוד, ולגדולתו אין חקר. לגדולתו ממש אין חקר. אומר דוד המלך, משפטי השם אמת צדקו יחדיו. ולכאורה, מה זאת אומרת משפטי השם אמת צדקו יחדיו? אם משפטי השם אמת, אז הם צודקים. מה זה יחדיו? שהקדוש ברוך הוא לקח את איוב, והראה לו את המסלול של החיים שלו בתור איוב. ליד המסלול שנקרא תרח בגלגול הקודם, אז הוא הראה לו שני שבילים, שני הנהגות, שני דרכים. משפטי השם אמת, מתי הם אמת? מתי הם צודקים? שאתה רואה ביחד את שני השבילים. ואז אנחנו מבינים שהצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול. ולכן, כל מיליגרם של צער שיש לאדם, אם זה בחינוך הילדים, אם זה בפרנסה, בהכל, צריך לדעת שאין דבר כזה שאדם יסבול בעולם הזה. מיליגרם של צער שלא מגיע לו, בין מגלגול זה, בין מגלגולים קודמים. תודה רבה.